מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפרק 55, אנחנו מקליטים לפני הדאבל גיים וויק, הוא ממש ממש בישורת האחרונה, באמת היורוליג המעניין שיש, המלחמה על מקומות 3 עד 6, ממש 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 צמוד, יאללה, בוא נתחיל לרוץ. יאללה, בוא נרוץ על המחזור הקודם ממש בזריזות. אה, יאללה, המשחק ביום שלישי, פריז מנצחים את מילאנו, יופי של תצוגה. ככה, זה משחק מאוד חשוב, שתיהן צמודות בטבלה. טוב, טי.ג'יי שורטס היה אדיר, 24 נקודות, 10 אסיסטים, דאבל דאבל, 37 פנטזי, אין מה לדבר. חוץ ממנו, בגזרת הפנטזי פתאום קם לחיים הררה, שפתח בהרכב, אבל אין פה עוד איזה שחקן שבאמת שווה לשים עליו את העין בגזרת הפנטזי. במילאנו באמת אכזבה מכולם, שילץ לא התרומם, הוא גם נפצע וחזר, לידי היה בסדר עם 19, קוזר נתן שם שלשה מטורפת, אבל גם זה לא הספיק, ובאמת מירוטיץ' אכזב. זהו, מכה למילאנו, הפסד משמעותי. אז באמת בגלל שאנחנו בישורת האחרונה והכל שם צמוד, במקומות נקרא לזה 4 עד 10, מעבר לפנטזי שזה הלחם והחמאה שלנו, באמת נדבר קצת יותר על החשיבות של המשחקים. מילאנו, אם בכדורגל ששתי קבוצות צמודות אומרים זה הפסד של 6 נקודות, אז באמת זה הפסד של הפסד כפול למילאנו, מכה בכנף, מכה רצינית בכנף, אבל אין מה לעשות, לא מנצחים ככה משחק. מירוטיץ' אמור לסחוב את הקבוצה הזאת, נראה כמו הצל של עצמו, באמת נראה נורא. צל אחד מהשדה, 3 זריקות, 4 זריקות במשחק. אנמי מאוד מאוד, באמת, ככה לא מנצחים את פריז בחוץ, ואין מה לעשות, בקצב הזה הם לא יגיעו לפלייאים. מסכים, כן, הם ישבו שם והסתבכו, הפתעה גדולה. יאללה, עוד משחק שביום חמישי, שזה ההפתעה הכי גדולה של המחזור. הכוכב האדום מנצחים את אולימפיאקוס בבית, גם הקבוצה הכי טובה במפעל, גם בלי סנטר עם הכוכב, לא היה שם סנטר אחד, קשיר. באמת, שדפקו שם תצוגה, דוידובץ', באמת שיחק אותה, 15 פנטזי, עשה עבודה נהדרת בצבע. גידרייטיס, האבא, נתן 28 פנטזי, הזכיר את הימים של בסקוניה. מקנטייר היה אדיר, 11 ריבאונדים, כאילו באמת 20 פנטזי. באמת, אפילו ג'ון בראון, השחקן צבע היחידי שם עוד, שיחק רק 19 דקות. זה כמה הם באמת ניצחון גדול של ספירופולוס על ברצוקס, פשוט השביט לו את הסנטרים, הוא החליט לשחק בלי סנטרים. באולימפיאקוס כרגיל זה סאשה, אין מה להרחיב פה על אף אחד, פוארניה, מינוס 6, באמת לא מוסבר לי השחקן הזה כאילו. מקיסיק היה אדיר, אבל זה גם בעקבות החולשות של פורניה. זהו, קיבלנו ידיעה ולידוזה בחוץ לשבועיים ומיליוטינו, אז אולי לשים עין על פאל, אבל גם משחק בלי סנטרים והוא לא מצליח להיות דומיננטי, אז זה גם מעיד משהו עליו. טוב, אז אני אגיד 3 דברים על המשחק הזה בזריזות. קודם כל, שאפו גדול לכוכב, באמת זה ניצחון גדול גדול בחוץ. הם באמת נתחו את המשחק בצורה מטורפת, הם הובילו אחרי זה 3-4 דקות באיזה 10-15 הפרש. דבר שני, ברצוקס לא רצה לנצח את המשחק הזה, לא מובן מה שהלך שם. שיחק מעט מאוד עם הסנטרים, במיוחד בסיטואציה הזאת שהכוכב, מה זה? הכוכב בלי סנטרים. מה זה? איפה מיליוטינו? תראה. מיליוטינו ופעל, פעל 16 דקות, מיליוטינו ו10 דקות. זאת אומרת, אם אנחנו בהנחה שהם לא צריכו ביחד הרי, בוא נהיה פה 14 דקות שאולימפיאקוס בלי סנטר. שהכוכב בכלל בלי סנטרים. אני לא יודע מה קל ברצוקה, ראיתי את המשחק, הוא לא רצה לנצח. דבר שלישי ואחרון, היווניות לא בכושר טוב. גם אלבה לא היו טובים מול, גם פאנה לא היו טובים מול אלבה, גם אולימפיאקוס, כבר כמה משחקים אני אומר את זה, הם לא נראים בכושר טוב, ומגיעים לישורת האחרונה לא בכושר טוב, זה מדהים. דווקא הכוכבים האחרים, מייק ג'יימס, פנתר, פתאום נכנסים לקצב בזמן הנכון. מאוד מאכזבות היווניות, לפחות אותי. טוב, יש פציעות בשתי הקבוצות, אז זה אולי מסביר משהו. יאללה, דיברת על מייק ג'יימס, אז מונקו מנצחת את פנר במשחק חשוב. מייק ג'יימס מוכיח במשחקי מאני טיים, תזוזו הצידה, זה רק אני. אדיר, אדיר, אדיר. 29 נקודות, לקח אחריות, עשה הכל מהכל, 26 פנטזי. הצטרף אליו דניאל טייס, היה מצוין, יש מצב שהוא מוכיח שהוא הסנטר בין הטובים במפעל בשלושה משחקים.
סוחט עבירות, קולע מכל הטווחים, באמת היה טוב. אליו קובו היה גם טוב. זהו, חוץ מזה לא התרוממו, אבל ששלושה כוכבים מתרוממים זה מספיק. בפנר, אז גודוריץ' גם מספק עוד משחק טוב, מקולום, באמת לא יודע מה זה הקאמבק ההזוי הזה, בין 37-8, נותן פה תצוגות, מרשים מאוד, באמת 24 נקודות, אחוזים מעולים. אייס דייביס קצת לא בפורמה, גם לא בכושר, מבחינת הקליעה, כן, כל שאר הדברים הוא טוב. וזהו, בולדווין, חבר'ה, זה לא השחקן השנה, די. 8 פנטזי, אין, זה פשוט לא בולדווין שכולם זוכים ממכבי, או בסקוניה וביירן. כן, הוא לא מצליח להיכנס לקצב, אבל באמת גולת הכותרת מהמשחק הזה זה מייק ג'יימס, הוא כל העונה, דיברנו עליו, כמה הוא לא נראה טוב העונה, וכמה הוא לא נותן את המספרים שאנחנו רגילים, כמה משחקים האחרונים רואים איך הוא נכנס לקצב, והמשחק הזה הוא באמת היה אדיר. זה לא עזוב את ההפתעות שהיו לו, הוא פשוט היה אגרסיבי, וזה כיף לראות את מייק ג'יימס ככה. מצוין, מגיע בכושר טוב לישורת האחרונה. כן, ניצחון מאוד חשוב, למזלה של אולימפיאקוס, אז פנר לא מתקרבים יותר מדי. טוב, פה מכבי לא צריך להיכנס, אין למה. אני רק נגיד בגזרת... כן, רק נגיד בגזרת פנטזי, אז רוקאס, יוקובייטיס, רומן סורקין וטריוויון, וויליאמס במכבי, וירטוס אולי קלייבורן בסיטואציה, לא להתקרב, קבוצות שגמרו את העונה מזמן. יאללה, בסקוניה מפרקת את ביירן, באמת, לא צפוי, עוד בסקוניה בלי מונקז, רק כמה אני אומר שהוא שחקן סתם של מספרים ריקים, לא מגן, לא שומר, באמת, דון תיאול, אדיר דון תיאול, מה שהוא עשה להם שם, תקשיב, התעללות בצבע עם ההטבעות שלו. נכון, כי אין להם צבע, נכון, בסדר, ככה משחקים מולם. כן, דון תיאול, פורסט, סוף סוף, 4 מחזורים, אנשים לוקחים אותו, הנה, הוא הביא את הדאבל דאבל המיוחד, 23 פנטזי, רוקובפולוס גם מצוין, תכף נגיע אליו. סאמניץ' למטה. סאמניץ' גם היה בסדר, ניצל את ההיעדרות של מונקה, אבל האחד והיחיד, מרקוס, איזה משחק, 27 נקודות. טוב. אחוזים טובים לשם שינוי, בלי שטויות, 26 פנטזי, מאושר. רגע נציין את מרקוס סאוורד, הוא קלע 27 ביורוליג, וגם אתמול בליגה נתן 27 נקודות, חבר'ה, בן אדם נזכר להתעורר, 4 משחקים לסוף העונה. כן, לא, זה מאוחר בידי עבור בסקוניה, ביירן עם הפסד מאוד בעייתי, אחרי שהפסידו לאנדולו, גזרת הפנטזי, אז אדוארדס, 9, לא הייתי דואג, אם יש לי אותו, הוא פשוט שיחק 13 דקות פחות, כאילו כי המשחק היה גמור, פויטמן כרגיל מצוין, 16 מנצל את ההיעדרות של בוקר, נאפייר בסדר, גם 16, ברנקוביץ' 12 טוב לדקות, אבל באמת, טוב, לוצ'יץ' היה להרבה אנשים כמוני, אז גם -1, יש מצב שזה הזמן לברוח. זהו, ניצחון סתמי לבסקוניה, חשוב לביירן ההפסד, אין מה יותר מדי מה לדבר. גם ריאל ווילרבן סיימה את העונה, מלאדון פה נתן תצוגה 35 פנטזי, אבל ריאל מדריד עשו את העבודה. טווארס פה הזכיר את פריים, טווארס, הוא היה באיזה 8 דקות עם איזה 22 פנטזי. במחצית הוא היה עם 26 פנטזי, אגב, גם משחק שעבר הוא היה טוב, דיברנו על הכוכבים שמתחילים להתעורר לקראת סוף העונה, טווארס, פנתר, מייק ג'יימס, שחקנים נכנסים בפורמה, בוא נגיד שאם טווארס מגיע בכושר טוב לפלייאוף, אני לא פוסל שריאל מגיעים בקלות איתו לפיינל פור, יש את הכישרון בקבוצה הזאת, לא חסר. כן, אין פה יותר מדי חוץ ממנו, רק נרחיב על קמפצו, בכושר מזעזע, הוא לא יכול לקלוע אם זה לא זריקות מהקו, הוא פשוט לא יכול לקלוע סל. גם אין אסיסטינג, כבר אין כלום, עיבודים בעיקר, רב עם השופטים. 20 דקות על הפרקט, והוא לא זרק זריקה 1-2, זה לא הגיוני. בשום קונסטלציה שחקן כמו קמפצו, שהוא כוכב לכל הדעות, לא חודר, לא זורק, זה לא הגיוני. איך אפשר לנצח את המשחק ככה? עכשיו בוא, אם טווארס קולע 9 מ-12, זאת אומרת, טווארס זרק 12, מישהו מסר לו. איך זה לא קמפצו? הם מקבילים בדקות, כאילו זה משחקים ביחד. תבין כמה הוא גרוע, כאילו שהאסיסטים אפילו לא שלו פה. אבל בסדר, פה רק נגיד על מלאדון, באמת הביא את התצוגת C, 25 נקודות, מהקו, למרות שהרבה מתנות, עוד לא עושים על הפאול ל3, הוא הולך לקו, לא יודע מה זו השכונה הזאת. אבל בסדר, אף אחד כבר לא מחזיק פה, אז זה פחות מעניין.
משחק הבא יכול להביא גם 5, כאילו, קבוצה שסיימה את העונה זה קשה. טוב, יאללה, אולימפיאקוס, הם מנצחים את אלבה ב-10, היה קשה, ריצת 18-0 ברבע האחרון, שהצילה להם את המשחק, באמת, זה כבר היה, אלבה היו כבר ביתרון 6-8 ברבע האחרון, כאילו לא, באמת, בסוף דפקו, עשו את זה. ארלן גומז, יציב, תראה, הוא פשוט לא יורד מהפרקט 37 דקות. התאמן מאמין בו, גבריאל היה טוב לשם שינוי, אינן, בסדר, אינן כאילו מצוין גם, גרנד 27, סלוקס קריסה, כרגיל אלבה מקריסים פה שחקנים, אנחנו לא שמים לב. באלבה גם אין מה להרחיב, כי לא מתרגש מה-20 של מתומאס ופרוצ'ידה, שבוע הבא זה יהיה מינוס. אין יציבות, אין יציבות. כן. לא, פאנה נראו רע, כן? אלבה היו מצוינים, באמת, עד סוף הרבע השלישי, אלבה היו מעולים. כן, כן, פאנה נראו רע, אבל בבית הם תמיד יגרדו את זה לדעתי, גם עם הקהל, גם השופטים קצת. כן, כן, נכון. גם אלבה לא בדיוק עכשיו מתאבדים על המשחק, הם זורמים, משחקים יהיה להם כדור אחד, שתי יתרון, הם לא יפספסו את כל הזמן, הם יזרקו סתם שלושה פנויה ויפסידו. קצת. כן, יאללה, ברצלונה מנצחת 12, ג'לגריס, גם ג'לגריס זאת קבוצה שאיבדה סיכויים, אחלה מטו 20, בריזואלה, איזה שחקן 21, 20. וואו, מצוין. הוא לא עושה דברים שהוא לא יודע, באמת, כיף לראות את השחקן הזה. כן, אם נכנס לו הקליעה זה באמת שחקן אדיר, פנתר 10, אבל הוא היה בסדר, קצת החטיא זריקות בסוף ועיבודים, אבל בסדר. אנדרסון גם ממשיך להפתיע 24, בגזרת ג'לגיריס. טוב, פרנציסקו התחיל את המשחק ממש רע, ואיכשהו גירד 14, דיברנו על ברזקיס, שבאמת הוא זה שלקח את המושכות של השחקן השני שם, אחלה, וגם פה אין פה יותר מדי מה להרחיב על השחקנים, גידרייטיס הילד, זהו, חזר לעצמו, שווה 4.1, היה ימים, הוא היה שווה איזה 7, יאללה, גם אותו אפשר לזרוק. וההפתעה של המחזור בעיניי. וההפתעה, אני אמרתי לך, נדולו. לא, רגע אני אגיד, אמיץ' ודניאל אמרו לפני המשחק, שנדולו ינצחו. אני אומר הפתעה, כי אף אחד לא האמין שזה ייגמר בשלושה בלגרד. אף אחד לא האמין. אמרו צמוד, יחתיקו את המשחק איכשהו. חיית דינה, כנראה את המשחק, זה לא יאמן מה שהיה שם, זה ביזיון. ביזיון לפרטיזן, ביזיון. כן, האמת, הם פתחו רע והמשיכו רע, ובגזרת פרטיזן, קרליק ג'ונס, אין מה לפחד, בסדר, משחק רע, שיחק פחות מהדקות שלו. טאריק ג'ונס היה טוב, היה 13 בכמה דקות, ואז פשוט עוד עבירה, והמשחק נגמר, אז הוא פשוט לא המשיך לשחק יותר מדי. אז אם יש לכם נכסים לא לפחד, גם סטרלינג בראון, אין מה לעשות, זה שחקן של מינוס 1, 20, 20, 20, מינוס 1. תזכיר שקרליק ג'ונס השבוע מול אלבה, ומחזור שעבר הוא הביא בברלין תצוגה יפה שם, איזה 30 ומשהו פנטזי. כן, כן, תכף נגיע לזה. יאללה, 0, לארקי מצוין, 18. סוף סוף הוא מתעורר. כן, הוא 4 מחזורים הוא סבבה בפנטזי. כן. בריינט, הצגה של שחקן, באמת, נראה לי אחד האנדררייטים הכי גדולים במפעל, עושה הכל מהכל שהולך לו, כן, כאילו לפעמים... שיש לו שכל, לא כשהולך לו, הולך לו כל הזמן. הוא יודע לשים את הכדור בסל, אבל כל פעם איזה כמה משחקים הוא מאבד את הראש ועושה עבירות מטומטמות. תוקף, עוד איזה עבירה והוא יוצא מהשטף. אבל הוא מצוין, באמת מצוין. כן, מסכים. דריוס תומפסון, וואי, הוא היה מטורף, 5 מ-5. הוא היה משוגע במשחק הזה, קלה זריקות קשות, שיחק אותה, פריים דריוס מבסקוניה. אוסמני טוב, אוטרו טוב, חדשות קצת לגביהם, אז פה אריה לא ישחק במשחק הראשון, בספק למכבי, כאילו במשחק הראשון נגד, תכף נראה מול מי יש להם, אבל הוא לא ישחק במשחק הראשון. אז ככה דנו טורו, אחלה אופציה, תראה 13 פנטזי עם 4 עבירות. בסקוניה לשאלתך. כן, בסקוניה שגם לא בדיוק, טוב, צבע גבולי יש להם, אבל הם לא שומרים הרבה. אז כל הכבוד ל-0, דיברנו עליהם עם הלוז, לדעתי 0 עושים טופ 6 עכשיו כבר. הם ניצחו 2 משחקי חוץ בהקשים במפעל, ביירן ופרטיזן. עכשיו יש להם את בסקוניה בבית ומכבי, זה לא יהיה בבית, אבל בסדר. חייבים לנצח והם חזק מאוד במאבק. טוב, זאת הטבלה, אולימפיאקוס הבטיחו כנראה את המקום הראשון, הם לא יפסידו 3 משחקים, זה לא יקרה. כאילו יש להם לוז סבבה. זהו, ופה המאבק הגדול, אני באמת מאמין שהנדולו יכולים לעקוף אפילו את ברצלונה והכוכב, כאילו, אין סיבה שלא. יש להם את הלוז הכי קל.
וואו, אשכרה, תראה, מקום 5 עד 8. 4 קבוצות עם אותו מאזן, זה פשוט מטורף, באמת. אגב, אני אמרתי לעמית במאמר מוסגר היום, שאין לי ספק שאו פריז או ביירן מסיימות מחוץ לטופ 10. דעתי. לדעתי לפריז יש איזה שני משחקים בטוחים כאלה, לא יודע אם אלבה. נכון, נכון, ולביירן יש לוז לא קל, ובלי בוקר זה לא קל. רואים, קשה להם, לא יעזור. כן, השאלה, תראה, מכבי עכשיו בארבע ניצחונות רצוף, היא עושה צרות. אתה מבין, ההנחה שהארבע האחרונות, עוד מחזור אתה מוסיף גם את בסקוניה וז'לגריס, לא ינצחו יותר, אבל אי אפשר לדעת, אתה מבין, מכבי פתאום בארבע רצוף על פנר, מונקו, כאילו, אי אפשר לדעת, אבל טוב, זה נראה בהמשך, בואו נתייחס למחזור הקרוב, מתחיל ביום שלישי, יאללה, פנר מארחת את פריז, משחק קשה, בבית של פנר, אני עם פנר תמיד, בבית הם קבוצה טובה, גזרת הפנטזי זה רק די-ג'יי, באמת לא אוהב את פנר, אולי מקולום, אבל גם מפחיד לקחת אותו במחיר שלו. וזהו, פנר -7 בליין, נראה לי צודק. שאלה אם זה לא זמן לזרוקת, לא יודע, זה עם בצ'ורט, כי יכול לבוא משחק עכשיו נפל. מה זה נפל? 17, במחיר שלו, אתה כאילו אומר, וואי, תשמע, זה ממש יקר. כן, אפשר להפוך אותו לשתי שחקנים. מצד שני, תשמע, גם מישש וזנקוב לא יקפטן אותו כנראה את שורץ, אז אולי כן. מצד שני, תקשיב, הוא הכל שם, כאילו, הבן אדם מרים 20 זריקות למשחק, כאילו, ראית, מחזור האחרון כמעט 40 פנטזי. אז אתה יודע. כן, לא, נכון, זה כן, אבל לא יודע, לא מתחבר אליו, לא יעזור מה הוא ייתן. טוב, בוא נראה. אתה גם עם פנר? פנר בבית. יאללה, בונקו, -7.5, גם פייבוריטית ברורה בבית מול ז'לגיריס, לדעתי יעשו את זה. דניאל טייס, לדעתי ממש חובה, אבל בדאבל השני שלהם אולימפיאקוס באולימפיאקוס, שזה לא משחק טוב לסנטרים, מצד שני זה רק פל, כאילו מיליוטינוב לא ישחק, אז אולי הוא עדיין שווה למרות הכל. זהו, מייק ג'יימס אחלה, באמת, אבל פרנסיסקו זאת השאלה, נשארים איתו שזה משחק כבר קשה. אני יש לי גם את פרנסיסקו וגם את אדוארד, שאדוארד משחק בספרד בברצלונה, לא יודע, אני יותר מפחיד אותי המשחק הזה. אגיד לך את האמת, יותר מפחיד אותי שהוא שומר עליו דיאלוג כזה. אני גם, זה היה מפחיד אותי, גם לדעתי הם סיימו את העונה, אדוארדס לא סיים את העונה, איזה קריטי לי. כן, נכון. יאללה, ברצלונה גם, -5.5 פייבוריטי מול ביירן, בוקר ודסילבה, כאילו דסילבה לא יחזור, בוקר אומרים שהוא מתאמן, אבל הוא עדיין בחוץ, אז זה גבולי. טוב, ברצלונה בבית עדיין פייבוריטים, כאילו מול רוב הקבוצות, אני גם אלך איתם. גזרת הפנטזי, אני זרקתי המחזור, אתם תראו גם את לוצ'יץ' וגם את פויטמן. בצדק. את אדוארדס לא הייתי זורק אם יש לי, ובברצלונה אין לי אף אחד, אבל מי שיש לו בריזואלה וכל החבר'ה שם, מטו וזה, אפשר להשאיר. מטו מומלץ אפילו. ביירן. מצוין. יאללה, ברסה קל פה. מה זה קל? איך קורה? זאת העבודה. כן, כן, כל המשחקים האלה זה עדיין לא הבחירת מאמנים שלנו, כאילו. לא. זה פרימיומים שלו, זה. יאללה, וילרבל מארחים את אולימפיאקוס פצועים, ניתן לכם עדכון, גם מיליוטינוב בחוץ לשבועיים, וגם וילדוזה בחוץ, בנוסף לפצועים הידועים שלהם, באמת קבוצה עם הרבה פצועים. לדעתי, מי שיש מלד, אני לא יודע, לא נראה לי לאף אחד יש מלד, אבל מי שיש, עדיין שווה להשאיר, וווזנקוב לדעתי פה יתחן אותם, כי אין להם סנטר, ואז הוא באמת ישחק 33-4 דקות. פיטרס ב5 לפרקים, אין ברירה. גם פיטרס, אחלה בחירה, מומלץ, לדעתי זה פל ופיטרס, ופיטרס יקבל גם דקות ב4, אז הוא גם אחלה שחקן, ופל גם נוטה לעבירות. סוגיה על גבי פל, אני לא יודע, אני כאילו לא סומך עליו מספיק. שמע, לא סומך, מצד שני הוא לא עולה הרבה, ושווה להמר, יום ראשון, שווה, לא יודע. אין יותר מדי אופציות, כאילו, מה תיקח? שתי סנטר פרימיומים, כי אתה כן תשאיר את אריק ג'ונס, אתה מסכים איתי מול אלבה. נכון, אבל למה שאני לא אקח את טייס? למה שאני לא... אני לא אינפל, יש לי שחקן אחר, אני עם מוטרו. אגב, מוטרו, לא יודע, לא כזה קל לדעתי
גונטיול. לא כזה קל, לא כזה קל. כן, אבל עדיין שהוא טוב, הוא טוב ממש. שהוא טוב, הוא טוב ממש, ושהוא לא טוב, הוא לא טוב. אין לו כן, את אבל הקטע. אין את פואריה, אתה מבין? אין סנטר מחליף, כאילו, כן, בסוף. גם גם הוא יהיה מסכים. גרוע, הוא ישחק 25 דקות, אני 22 חושב דקות. שמוסטפא פוטנציאלית יכול להיות ממש שדה. כן, עד שעושים עליו עבירה והוא עושה 0 מ-2 מהקו, וזה מטריף כן, אותי. כן, כן. גם עשו עליך עבירה וגם אתה יוצא עם זה עם מינוס פנטזי, איך? אז זה גם בעיה. טוב, גם פה אני אלך לאולימפיאקוס, זה מינוס 6 בליין, לא כזה גבוה, אבל טוב, משחק חוץ. יאללה, פרטיזן מארחים את אלבה ברלין, מינוס 13.5 בליין, נראה לי מוגזם, אבל אני פה עם ז'ילקו בכל הכוח מאמן, מבחינת שחקנים, לא הייתי מפחד, סטרלינג, קרליק, טייריק, כל החבר'ה, קחו בביטחון, אין מה לעשות, אלבה, סקור גבוה, ובגזרת אלבה, כלום. כלום, כלום, חד משמעית. אני מקווה ששנה הבאה לא נצטרך לסקר אותם. יאללה, זה המשחק, לא יודע, המשחק הגדול של המחזור, אבל משחק מאוד חשוב למילאנו, אם הם לא רוצים להידרדר. ריאל מדריד מארחים בבית את מילאנו, גם לריאל זה משחק חשוב. מינוס 5.5 ריאל פייבוריטים. אני אפתיע אותך, מילאנו עושים את זה. הם מנצחים אותם. אני לא חושב. לא חושב. ריאל יעשו את העבודה לדעתי. כן, ריאל בבית חזקים. לא, מירוטיץ' לא נראה טוב. לא רואה את זה. זק לידי, אני מאמין שהוא נוטרל בדקות ששחק מול טווארס. לא יודע. לא הייתי מאמר על זה. אני חושב שהם יכולים להוציא את הווארז מהקצב, שחק פתוח, אופן, מירוטיץ' ולידי, תפרו שלשות. את הווארז יוציאו אותו מהמשחק, אבל בוא, זה משחק מעניין, גזרת הפנטזי לא מתקרב. לא נוגע, מה פתאום. לא מאמן ולא שחקנים, בטח לא מריאל, ומילאנו מול ריאל זה גם לא אטרקטיבי מדי. יאללה, זה המשחקים היותר מעניינים לפנטזי, אם לומר את האמת, השלישייה הזאת, 0 מארחים את בסקוניה, עוד אופציה למאמן אפילו לשתי משחקים, גם בסקוניה ואז מכבי, 0 בבית טובים, מינוס 8.5, ליין טוב, מבחינתי דיברתי, פה אריה לא ישחק במשחק הראשון לפי מה שאפס הודיעו, אז מבחינתי אוטרו אחלה, בחירה בריינט גם חזק ברשימות, אני חושב שאפילו אוסמני, אם יש לכם מקום בפאורפורד, כאילו, כי הוא ישחק קצת בסנטר אני מניח, לארקין, אם יש לכם רוצים לגוון, ובסקוניה, אני גם חושב שזה כבר סיום, לא יודע. כן, כן. אני איתך, הנדולו יבוא לטרוף את המשחק, זה יכול מהר מאוד להגיע למחוזות ה-15-20 בפרש, לא הייתי נוגע בבסקוניה פה. כן, לא, מונקה חזר לשחק בליגה, אבל כאילו הם סיימו את העונה, אז אני לא, פתאום יכולים לעשות רוטציות, לשמור כוחות לליגה, לא אוהב את הקבוצות שאין להם על מה לשחק. אוקיי. יאללה, עוד אופציה למאמן, הכוכב בבית מול וירטוס. וירטוס על הנייר פוטנציאל, אבל אנחנו רואים אותם, הם פשוט זעזעים, הם לא משחקים כדורסל בכלל. אז בכוכב, המלצה, פטרוסב, חובה, ברמת חובה, כאילו הסנטר היחידי שם, כאילו אני מאמין שהוא שחק 22 דקות בטוח, הוא מאוד יעיל. לא רואה שם עוד שחקנים, אולי מי שרוצה להמשיך עם הגימיק של דוידובץ' וגידרייטיס, יכול לעבוד, למרות ששנגליה הוא לא פל, הוא ישחק יותר אגרסיבי, הוא יוציא אותם. בווירטוס לא רואה אף אחד לקחת, כאילו. לא. שמע, שאנגליה המשחק האחרון מכבי, מה זה? 3 נקודות, זהו. כן, לא, הוא פשוט באיזשהו שלב כבר לא שיחק, כאילו, לא יודע מה קרה שם, פשוט לא שיחק. כן, זה. אוקיי, מכבי. יאללה, מכבי מארחת את פאנה, מינוס 7.5 לפאנה, מי שיש לו אטאמן, הייתי נזהר פה, לא יודע. לא כזה קל. לא, אני מאמין שהם ינצחו, כי הם צריכים את המשחק, כאילו, והם לא, בוא, אטאמן הוא לא מונקו, הוא לא יעשה רוטציות, הוא יראה שהוא בסיכון, נען ישחק 40 דקות. אחלה משחק לפנטזי מבחינת שחקנים, אני חושב שרומן וטריוויון יכולים לעשות את העבודה, הרנן גומז ונען בצד השני. במשחק האחרון צ'דיוסמן ופאפה פטרו נפצעו, והם לא שיחקו עכשיו בליגה. אז צריך לבדוק את זה, זה כאילו יכול לפתוח אופציה לשחקנים אחרים, אבל בגדול הרנן גומז וסורקין אצלי. לא יודע, מה אתה חושב על רוקס? אני רואה הרבה איתו, והוא טוב. מה, נאן לא בדיוק שומר.
לא הייתי מהמר על לאן שישמור אותו. הוא קאס מצוין בדקות שהוא משחק, עזוב, אי אפשר להתווכח עם המספרים. כן, אבל גרנט ב-13... יכול להאט אותו, כן, אני מסכים. אבל אני אגיד לך מה הבעיה. המחזור הזה, צריך להבין שביום השני יש לנו רק 3 משחקים. אז בסוף אתה צריך גם להשאיר לך אופציות קצת. זה ריסקי. אז כן שווה להמר על איזה שחקן מהיום השני. אתה חייב איזה 2 שחקנים. אז אם אתה לוקח פטרוסה ועוד איזה אחד מהדולו, צריך אולי לשקול עוד שחקן. צריך לראות איך זה מסתדר אבל עם הקבוצה. כי אחי, כן, יש פה כמה חילופים שאתה מוכרח לעשות. כן, אבל אל תשכח שאם יש 3 משחקים ביום השני, הם בדאבל, הם יהיו בטוח ביום השני שוב, ופה אתה מצרף לך עוד איזה 2 משחקים, ואז אתה נדפק ביום הראשון, הבנת? של המחזור השני. כן, כן. טוב, בסדר, זה המחזור הראשון, ביום השני דקה סתם רציתי לראות עם איזה שזה משהו שהוא קריטי. לא מאמין, כאילו וילרבן, ג'לגריס, משחק טוב לצמד גרדים. זה דיברנו על זה, על אולימפיאקוס מונקו לגבי טייס. קשה. כן, זה פל בדקות האלה, יכול באמת לתת לו איזה 2 גגות בכיף. בסקוניה אחרי זה גם בפנר, גם משחקים קשים. ביירן מארחת את פרטיזן. לדעתי אחלה, כאילו משחק לקרליק ג'ונס, טריק ג'ונס. ביירן כאילו אחלה, סקור גבוה. אולי הם ינצחו, אבל עדיין סקור גבוה. פריז, פאנה מארחים את פריז, זה אולי מכה לשורץ. למרות שאני מאמין שהוא עושה בכל משחק. ופטרוסב יהיה עם ריאל מדריד. זה בעיה. זה בעיה, אבל פטרוסב אתה לא רוצה להפסיד אותו במשחק הראשון, אני עדיין מאמין שהוא משתלם. טוב, זה היום השני, בגדול אני מאמן אחד, אני רואה פה שוב ל2 משחקים, זה לוקה בנקי של 0. ביום השני יהיה בעיה במאמן, כנראה אני אלך על שרס. לא יודע, מול בסקוניה זה נראה הכי טוב ככה מרחוק. כן, זה גם. טוב, יאללה. יאללה, קבוצות. יאללה, זה הקבוצה שלי, 184 נקודות, 1.1 ערך. ככה, טריק ג'ונס נתן 12, וזנקוב 22, סורקין 19.8, שורטס קפטן 61, מרקוס האוורד 28.6, חיים שלי. אח יקר, ארנן גומז נתן 17.6, באמת השחקן הכי מעצבן לראות אותו בפנטזי. 40 דקות על הפרקט, כל איזה 7 דקות הוא עושה משהו. כאילו, זה לא רציף, אתה יודע, אין ריבה, כאילו, במקרה חטף סל. אבל בסדר, נותן את הפנטזי, גידרייטיס -3 הוא נתן, לא מבין איך. באמת, איזה טעות זה היה לבחור בו, יכלתי לבחור שחקנים אחרים, אבל לא נורא. לוצ'יץ' עם מינוס גם, -1. פרנסיסקו עם 14, הוא היה בספסל, לא שמחתי עליו, למרות שבסוף הוא נתן יותר מג'ון שעלה. ואטאמן עם 10, אלבה אלה עושים לנו את החיים. אבל בסדר. יאללה, חילופים, מאוד פשוט, אטאמן יוצא, נכנס ז'ילקו, מול אלבה ברלין, בבית. הוצאתי את לוצ'יץ', הכנסתי את פטרוסב, הוצאתי את וויטמן, היה לי את וויטמן גם. כן, הוצאת את וויטמן. הוצאתי את וויטמן, הכנסתי את אוטארו, והוצאתי את פרנסיסקו, והכנסתי את קרליק ג'ונס, וזנקוב יהיה הקפטן, נרוץ ככה, זה גם הסדר ליום השני, מי שאני סומך, ארנן גומז, אחרי זה פטרוסב, אוטארו, סורקין, ושלא נגיע להאוורד, לא נגיע, אין מצב, אם אני מגיע זה חמור מאוד. זה הקבוצה. לא, אתה יכול להגיע, אבל בסדר. לא, אני לא מאמין, מה יש לי? רק גידרייטיס. קבוצה מאוד מאוזנת, באמת, מאוד מאוזנת. כן, אופציה אחרת זה לא לוותר על חילוף, להחזיר את פרנסיסקו, אבל אין לי מה לעשות, כאילו, אם אני, זה סתם. כאילו, אין מה לעשות עם השתיים האלה, לא מביא לי שום דבר, אין לי גארד אחר טוב להביא פה. אם אני מחזיר את פרנסיסקו, אין לי מה לעשות עם הכסף בגדול. וזהו, וחשבתי אולי לקחת את בריינט, יאללה, לא יודע, בריינט, אבל זה יותר מדי שחקנים ביום השני. אם אני לוקח את בריינט, כי אני באמת חושב שהוא יהיה טוב מול בסקוניה ומכבי. אבל לא יודע, זה ככה בינתיים. תציג אתה את היצירת האומנות. טוב, אז אני אגיד לך מה, אני בעיקרון מתלבט, האם לעשות חילוף בשני הסנטרים? תגיד לי כשאתה רואה. רואה. אני מעזר את זה. טוב, אז ככה, אני עשיתי 164, 0.8 ערך. אני נפלתי עם הסנטרים, עם ז'תיה, 7-7, מיליוטינו וירזב עם 5, וזנקו, ויזואלה, שמחתי על ויזואלה, היה מצוין, 23, פרנסיסקו 14, שורט 61.
סורקין 19, ואיפה כל השאר? אדוארדס עם 9 ירד לספסל, פאפה פטרו נתן 4.5, והתאמן. ככה, אז מה שעשיתי כרגע, זה הוצאתי את שני הסנטרים שלי, את מיליוטינוב כי הוא נפצע ואת ז'תיה, הכנסתי את טריק ג'ונס ופל, וכרגע הוצאתי את פרנסיסקו והכנסתי את רוקה. עכשיו בעיקרון, ההתלבטות היא האם להחליף את שני הסנטרים וגארד אחד, או להשאיר את ז'תיה, להוציא את מיליוטינוב, ולא יודע, אולי לשחק קצת עם הפורורדים, גארדים, אולי עוד פורוורד, לא יודע, איכשהו לשחק עם זה. זה כאילו ההתלבטות בעיקרון. אני חושב שפאפה פטרו גם לא ישחק, הוא נפצע בקרסון, אבל כן, שחקן מינימום אצלך. כן, שחקן מינימום, זה לא קריטי. ג'אטיה, הבעיה שמיליוטינוב פצוע בוודאות. נכון, אז הוא יצא, נכון. וג'אטיה הוא פשוט סנטר משני, כאילו, אתה מבין? יכול להיות שהוא לא ישחק משחק הבא, כאילו, אתה יודע, רק טייס מובטח שם. אז כאילו הסנטרים, אתה אומר, מה הצלח לי? כן, השאלה, ובפורדים יש הרבה אופציות, אתה מבין? כאילו, ביחסית זולים ומעניינים. אוסמני כזה, אתה מבין? עם הפציעות של פואריה, יכול לשחק יותר. כן, השאלה, אוקיי, נגיד ואני מוציא את... הבאתי את אריק ג'ונס, נכון? השאלה אם אתה לא רוצה להביא את אוטרו ופל. אולי טייס אפילו, כאילו, כי אני לא יודע כמה טריק ג'ונס, הוא כל השלושה מחזורים האחרונים 10. כאילו, אתה יודע, הוא לא כזה טוב. כן, אבל אלבה אין להם צבע עכשיו, נו, באמת, אחי. נו, נגיד, יאללה, פל ו... לא יודע, נגיד אוטרו, אני ממש אוהב אותו. נו, אז נשאר לי 3. עדיין, לא מביא אותי יותר מדי. למה? מה? 3 ופאפה פטרו, אתה מביא את אוסמני, מה? זה לא שחקן לסמוך עליו. לא יודע, נתן 13 משחק אחרון, הוא נראה לי... טוב, לא יודע. כאילו, העמדת פורדים אני מרגיש שהיא הכי טובה, אבל אתה משחק עם 2, כאילו. אני מרחיב חושבי בזנקוב יום ראשון, כן? זה כאילו... אני אגיד לך מה, אני מרגיש שפרנסיסקו לא צריך להישאר. אז תוציא אותו, אין. ומיליוטינוב אין מה לעשות, הוא יוצא. עכשיו, מיליוטינוב, השאלה האם אני מביא את אריק ג'ונס או טייס. תשמע, פוטנציאלית אריק ג'ונס זה משחק... תשמע, יש לו הגרלה קל, יש לו לוס קל. לא, אתה צריך להביא, אם אתה נשאר עם ג'אטיה, אתה חייב סנטר אחד בטוח, אז זה טריק ג'ונס. אוקיי. עכשיו השאלה אם אני נשאר עם ז'אטיה, תשמע, ז'לגיריס, מה כבר יכול להיות? נתן 20 לפני 2 משחקים. לא, הוא אחלה, הוא אחלה. גם שהוא עלה לשחק פתאום זה day one. עכשיו אני אגיד לך מה, ההתלבטות היא נגיד אוקיי, לוותר על פרנסיסקו, להוציא את פאפה פטרו, בסדר? הנה. ואז אני אומר, עזוב, לא צריך עכשיו איזה גארד מטורף, רגע, שנייה, סליחה. מוציא את פאפה פטרו, מכניס פה את פטרושב. נכון, לא, את פטרוסף אתה חייב, עזוב. מבין? משאיר את פטרושב, בסדר, גארד זה 9-4, יאללה, מי שיבוא, מה זה משנה? כן, אבל מצד שני, אם אני אומר לך, אתה מעיף את טריק ג'ונס, לוקח ריזיקה עם אוטרו או פל, ומביא את בריינט. אתה מבין? או רוקס כזה, זה נשמע יותר טוב. כי גארד ב9, אין כלום, אבל אין לך שם שחקן. בריינט ופל, יכלו לתת לך 20-20, ופטרוסף, אתה סומך עליו שהוא... בוא, יש לך 13-1, אתה מביא גארד פצצה, מה? אתה מביא רוקס, מה? אני צריך לקרוא עליי או פל או אוטרו. נגיד פל, סומך עליו יותר. אני הייתי הולך על אוטרו, תשמע, אוטרו מול מכבי, אם פואריה לא משחק? אם הוא לא אוכל שם, אני אתעצבן. בוא נגיד לך דקה כמה... יש מונקו עכשיו וילרבן בליגה. מחצית, בוא נראה אם איזה שחקן מפתיע שם נתן משהו. ג'ה, תהיה בליגה פצצה, לא יודע מה הסיפור איתו, אבל באיזה... אין, הבעיה, תסתכל מה הבעיה אצלי. אוקיי. רגע, אדוארדס יום שני, לא, אדוארדס לא יום שני. בריינט יום שני. סורקין יום שני. ז'אטיה יום ראשון. לא, ג'אטיה יום ראשון ואוטרו בספסל. אוטרו בספסל, נכון. למה? זה בסדר, נו, הנה, יש לך... תכלס, הכי מסוכנים זה בריזואלה וג'אטיה וביום הראשון. אתה יודע מה הם נותנים, ויש לך, תשמע, בריינט, אוטרו, פטרוסף, סורקין יציב. יש לך 4 סבבה כאלה. זה הרבה יותר יציב, נכון. הם נפיצים השחקנים האלה, שתדע, ואני גם, לא יודע, אני סומך על בריינט מול... אחי, מכבי סופגים 80-90 כל משחק, כאילו, מה...
לא כאילו ייתן. הלבטים שלי בסוף יהיו עד הסוף, זה או אוטרו או פל. צריך להיות מה פל עושה היום בערב, הוא שיחק היום. כן, כן, אני לא יודע, אני לא אוהב את פל באיזה, עם וזנקוב. הוא מעצבן, בוא נראה, ניצחו 30 הפרש היום, אולימפיאקוס. אתה רואה את המצב שאני מציג? כן, כן. ניצחו 30 הפרש, 31. בוא נראה מה הוא עשה. קודם כל, וואו, פיטר 31 נקודות, וואו. בגלל זה אמרתי לך, פיטרס לדעתי יהיה המרוויח העיקרי, לא... פל 21 דקות, 7 נקודות. עזב, נו, אני אומר לך, הוא לא אתה צריך שהוא ייתן איזה 3 חסימות, 10 ריבאונד ו8 נקודות בשביל משחק פנטזי טוב. ובלי שהוא יעשה את החרטות שלו אתה יודע, עבירת תוקף. כן. טוב, נראה לי זה טוב, יש לי פה הרבה גיבויים. תשמע, פטרושב, בריין, סורקין, אוטרו, אני יש לא... לי באמת הרבה גיבויים. תשמע, וגם אתה עם שורץ עדיין, אתה יודע, אתה לא... זה הפרימיום שאתה רצית לפרק בגדול. אתה יודע, אם אתה מפרק אותו במקום פרנציסקו, אתה בעולם אחר פה. אבל זה לא אפשרי. לא, לא, לדעתי. זה לא נכון, זה לא נכון, זה אפשרי. אני אגיד לך מה, אתה כבר נמצא בשלב בעונה שזה לא נותן לך יותר מדי. נגיד ואני זורם איתך. תסתכל, כמה פרנסיסקו עולה? 13-9, בסדר? ההבדל ביניהם הוא... לא, זה הבדל משמעות. אחי, שורץ... כמה הוא עולה? אני לא רואה. שורץ הוא עולה כמעט 20. 19. 19-9. כאילו ההבדל ביניהם זה 6. אני אומר, נגיד והייתי לוקח את ה-6 הזה. זה נטו בשביל שתהיה. לא, אבל תחשוב ככה, זה שורץ ושחקן 4, או פרנציסקו ושחקן 10. בוא, ב-10 יש שחקנים שנותנים, סורקין עד שנייה היה 10. בוא, אוטרו 10.5, אבל זה לא אפשרי, כי יש לנו 3 חילופים. כן. זה לא רלוונטי, זה סיטואציה שאתה בווילד קארד. כן. טוב, אתה רוצה להציג את ההמלצות, או שאני... לא, תציג גם. כן, תשמע, שורץ, אבל אנחנו בסוף העונה, זה פחות רלוונטי עכשיו לחשוב על זה. עכשיו זה כבר, אתה רץ עם הסגל שלך, זה שינויים קטנים. טוב, סנטרים? לא, בוא נתחיל דקה עם המאמן, שתינו גם, לא הזכרת את זה, שתינו עם ז'ילקו. נכון. צ'אנס אחרון שלהם, כאילו הם צריכים לנצח, אני לא מאמין שהם יפסידו את זה. ז'ילקו או בנקי? לדעתי אין פה יותר מדי שיח. כן, מי שרוצה סיכון, בנקי לשתי מחזורים, כאילו אחלה לשתי מחזורים, ומי ש... יש כאלה שיש להם את אטאמן ואולי רוצים יותר חילופים, אז אפשרי להשאיר אותו מול מכבי. לא הטופ המלצה, אבל לצורך העניין יש לך 3 פצועים, אז תשאיר אותו. כאילו, נכון. הוא אמור לנצח, יכול להיות שזה יותר ישתלם, זה באמת בגזרה הקלה. סנטרים, דיברנו כמובן על טריק ג'ונס, פל ואוטרו בעקבות הפציעות, ודניאל טייס, שכנראה שתינו לא ניקח, אבל מכונה, מה זה, פעמיים 20. הוא אדיר, רק צריך להגיד, תיזהרו מטייס, יש לו אחרי זה את אולימפיאקוס, אין מה לעשות, זה לא קל, לא משנה מה. גם אם נתינו בחוץ, פעל שומר טוב, ולא קל לשחק את המשחק הזה. כן, אין פה עוד איזה שם, ג'אטיה תמיד יכול לתת מהספסל, אבל אין פה איזה מישהו ממש אנחנו חמים עליו, אז באמת, זה הצמד. בגזרת הפורדים, דיברנו על פטרוסב, סורקין, טרוויון וויליאמס, פטרוסב. כן, פטרוסב, בעקבות הסיטואציה גם, מטו, חואנצ'ו כמובן, אבל אלה פרימיומים, אז זה ברור. לא יודע, יש איזה שם בזולים, ביברוביץ' כאילו נותן כמה סדרה של משחקים סבבה, לא מתפוצץ יותר מדי, אבל עולה בעקביות. ומי שרוצה לאמר, אוסמני, בסקוניה ומכבי השבוע. אוסמני, נווארה, לא חסר את ההימורים האלה של האנדולו. כן, אוסמני ב-6-1, אחלה בחירה. אפילו שמיץ ישחק הרבה עכשיו, פואריה פצוע, הוא כנראה ישחק קצת ב5 גם. כן, שמיץ גם אחלה אופציה. זה בגדול, תמיד אפשר אתה יודע, קברו יכול לתת משחק פתאום, אבל זה בגדול השחקנים. גרדים. ופיטרס, שכחנו את פיטרס, שלדעתי המרוויח הראשי. בכושר אדיר. כן, זה אחלה פיטרס, הוא גם קולע מעקב, הוא הולך לזרוק את הטכניות, זה חשוב. גרדים, טוב, שורץ, ידוע, נאן, ג'יימס, מי שיש לו תשאירו, קמפצו, יש לכם, מה אתם מחכים? לאן שירד? זה מזמן להעיף. קרליק ג'ונס, אני חושב, לארקין, בכושר טוב, פנטרס. כולם בגרדים, כל הטופ 10 טובים, חוץ מקמפצו, זה פשוט הזיה. כן, בריינט, אני ממש סומך עליו מול בסקוניה, הם משחקים התקפי, הוא ייתן שם. בטח אם האוורד ישמור עליו, אז ככה אני איתו, זורם איתו.
זהו, אני עם האוורד בקבוצה, אני חושב שהוא בכושר טוב, לא יודע אם הייתי בוחר בו, אבל הוא כבר נתן לי שתי עליות ערך גבוהות, אז אני נשאר איתו, דיברנו על רגע, ברזיקיס. כן, רגע, תגיד, על הגארדים של אולימפיאקוס גם צריך להגיד, אין להם גארד, מקיסיק וסבן לי הולכים לשחק המון. אני אישית, אם הייתי צריך לבחור גארד משם, זה את מקיסיק, לא את סבן לי דווקא. אני הרבה יותר אוהב את ברור, זה. ברור. כן, כן, זה רק מקיסיק, לא יוצא, הוא גם יותר זול, הוא מכיר את הקבוצה, הוא מחובר. לא, זה גם יכול להיות משחק של 30 נקוד גם מקיסיק, באמת, אנחנו מכירים את ההתפוצצויות שלו, אחלה מקיסיק. הוא גם ביום הראשון, אז באמת מקיסיק יכול להיות בחירה מעניינת, שווה, אחלה המלצה. זהו, כאילו אין פה, יש פה את הזולים, אבל הם חידה, בריזואלה בכושר נהדר, כן, השמות המוכרים, שיוק במכבי נתן כמה משחקים יפים, אבל זה לא נראה לי המשחק לקחת אותו. אין פה יותר מדי, כאילו. זהו. יאללה, מעולה. כן, לא פרסמנו השבוע פוסט שאלות, היינו עסוקים, אז ככה בטוויטר נפרסם את ההמלצות והכל, אז תוכלו לשאול אותנו שם. זהו, יש לך עוד משהו להוסיף? לא, מעולה, פרק טוב לעניין, מחזורים מעניינים יש לנו. יאללה, נתראה אחרי הדאבל, נקווה שנעלה בדירוג. יאללה, שבוע טוב. יאללה.